שמרית אור ויעקב אורלנד בהיכל התרבות, והוא היה מדהים. הקהל פשוט יצא מדעתו. תודה רבה. מחכים עכשיו לשקט שנוכל עכשיו לשמוח מבקשים עכשיו עוד חסד, עוד חסד שנוכל איתו שנוכל דרכה לפתוח, לפתוח. מבקשים עכשיו עוד חסד, עוד חסד, שנוכל שנוכל איתו לסלוח, כל מיני שמיים, דוד אור פשוט מדהים. הוא עכשיו בסיבוב הופעות בארץ, ואנחנו נעשה מעבר של פרסומות, ואחר כך אנחנו...